טוב שהוא גם נכנס, זה העניין של... שהדמויות עצמן שואלות על מה הסרט. כי הן שואלות, מה אנחנו בעצם מחפשים כאן? זאת אומרת, המון סרטים מסרטי מסע. והרבה פעמים היעד של המסע הוא סתם אלמנט זר שנועד רק כדי להתניע את המסע עצמו. ואחד הדברים שמעלים זה באמת השאלה מה אנחנו מחפשים כאן. ואז הרב עונה, אני מחפש משהו שהוא לא רק חומר. אז נראה לי שזה גם מה שאנחנו מחפשים, זאת אומרת, ועוד ספציפית בהקשר הישראלי ובהקשר של ירושלים, אז אנחנו אפילו בימים אלו ממש של, זאת אומרת, של ירושלים שלנו. אבל מה זה? מה זה ירושלים? ירושלים זה אבן מסוימת? זה עיר? או שאתה מחפש כאן משהו שהוא מעבר לחומר? אז הסרט הזה מדבר על ירושלים, והוא מדבר על יהדות, והוא מדבר על רוחניות, ועל השאלה הזאת של מה בעצם אתה מחזיק ביד כשאתה מחפש את זה. מה זה? זה. אחד מה ששמתי לב, מעניין, כאילו שניסיתי לראות הסרט מההתחלה במושגים תסריטאיים, אני שואל את עצמי, איפה ה-establishing, איפה הפתיח אומר משהו על הסרט עצמו. ואז יש את הקטע שבו הרב מסתכל מהחלון ורואה את הסירה הקוצנית מתגלגלת. ואז אמרתי, רגע, זאת התמה של הסרט, למה? כי כשאתה מסתכל על החלל, אתה בעצם לא רואה כלום, עד שאתה, גם בסרטים במערב הפרוע. מה אומר לך שזה חלל, כשאתה רואה את הסירה הקוצנית? אתה צריך לראות משהו כדי להבין מה אין. זאת אומרת, חלל שהוא באמת חלל, הוא קנבס שחור. אבל עד, כשאתה רואה את הריק, אתה מרגיש את הריק, כשאתה רואה את האלמנט הקטן הזה מסתובב. ואותו דבר לגבי הכוכבים. זאת אומרת, אם לא היית הכוכבים בשמיים, לא היינו חווים את זה כאין סוף. הסוף הוא זה שנותן לנו את ההרגשה של אין סוף. כי אחרת זה סתם שחור כזה. זה מאוד יפה, יוני. זה נכון. אני לא ידעתי שזה מה שהסירה הקוצנית. אני גם לא ידעתי, אבל זה משנה מה, זה תהליכים אומנות. כי אחרת אני אומר את שאלת עצמי, הפתיח הזה, מה באמת הוא אומר לנו על מה שמצפה לנו? ואז הוא אומר, זה הקטע. אנחנו רואים משהו כדי להבין שאנחנו מחפשים את החלל הפנוי, אבל כדי לראות שמצאת את הריק, אתה חייב שיהיה לך משהו להיחס בו. זה היה שם, לא אחר הרבה מאוד זמן. זה הוורקינג טייטל, כן. כן, החלל הפנוי, ורק בסוף זה נמטש, גם כדי לעזור להבין את הסרט, כי הוא לא הדבר הכי מתקשר בעולם. עכשיו שהוא פשוט לא אומר כלום. ניגון אומר משהו. ניגון אומר משהו קונקרטי, אבל לא, מי שלא... זה בדיוק הסבר שנתת הרגע. מה? החלל הפנוי, זה רק חלל הפנוי, ניגון, מצביע על משהו ספציפי. כן. שאז אחריו אפשר להיכנס להסברים האלה. אסור להגיד מסר על סרט. לא, מבחינתי לא אמור להיות מסר. אני יותר רואה בזה המחשה של רעיון. אני גם רוצה, למה אני עושה סרט? כי אני רוצה גם לגעת במשהו שלפני זה לא יכולתי להגדיר אותו. אז, זאת אומרת, שזה או כמקור לדיון, או באמת כדי להצליח דרך יצירת משהו קונקרטי להגיע לרובד הנוסף. זאת שאלה. כאילו מבחינתי מה שהכי הייתי רוצה, אולי שהדיאלוגים השואלים יהיה זה. הוא האייקון שהייתי רוצה כאילו שימשיך להדהד. מה בפועל אני מרגיש? אני מרגיש שדווקא הרגע של גילוי המקדש הפך להיות הרבה יותר דומיננטי. של המקום שאתה עומד מול משהו, אתה עומד מול בית המקדש, ומשהו בך אומר לא. לא. אתה עדיין לא שם. וקצת גילינו את זה תוך כדי עבודה לסרט, שזה מרפרר לסצנה מכוכב הקופים, שהוא פתאום מבין מה המשמעות של לראות את פסל החירות. אותו דבר, מה המשמעות של לראות את פתאום את בית המקדש, של להבין של תיזהר. אתה משחק באש. אתה תגיע לשם רק אם אתה צריך לעבור עוד משהו בדרך לשם. זאת אומרת, אתה לא יכול פשוט לעשות את הקפיצה. וזה נורא יפה, כי מה שעומד בינם לבין בית המקדש זה גיא בן הינום, באותה סצנה. הסינמטק ירושלים זה גיא בן הינום, זה הגיהנום. כאילו, כדי להגיע ליער הבית, כדי להגיע לכותל, אתה צריך לעבור את הגיהנום. וככה ירושלים בנויה. והסינמטק הוא הגיהנום. היו לי הרבה דייטים שם. לא, אבל ברצינות, זה הגיהנום, זה גיא בן הינום. שהירח פה הוא שחקן מרכזי, הוא גם מסמל את זה שכדור הארץ התפוצץ, והגורם המשני הפך להיות גורם מרכזי. זאת אומרת, מירח שמסתובב סביב כדור הארץ... מכוח הקביעה שלו בעצם עושה את השבוע. בדיוק. ואז בעצם נוצרה טבעת מסביב לירח, שהיא מה שהיה פעם כדור הארץ. אבל גם
מעניין שיש קשר באמת בין 67 ל-69. זאת אומרת, ב-67 הר הבית בידינו, ב-69 הירח בידינו. ויש דמיון מסוים, כי עד שהגענו לירח, הירח היה גוש של אור, מעורר השראה וקסום. ופתאום כשאתה תוקע בו את הדגל האמריקאי, הוא הופך להיות סלע אפור. ואז אמר, אוקיי, כאילו אין לי מה לעשות כאן, שעמם, חוזרים הביתה. ואותו דבר קצת עם ירושלים. ירושלים! בוכים בבבל, על נערות בבל, על בכינו בזוכנו את ציון, פתאום הר הבית בידינו, ואז אתה כזה, אוקיי, אוקוורד, מה עושים עכשיו? ואז אתה מבין של, אוקיי, כנראה שזה לא מספיק, וזה גם קשור לעניין של חומר. יופי, יש לך את ירושלים. ואז אתה מקבל, זה מה שחייבתי השבוע, שהילדים של 73 הם בעצם הילדים של 69. שזה בדיוק אותו דבר, שזה לא יום כיפור, זה לא מלחמת יום כיפור, אלא זה הרגע שאחרי שהכותל בידיך, הילדים שנולדו אחרי ההתרגשות הזאת, הם הילדים שמקבלים את ירושלים כמובן מאליו. כן, ירושלים בידינו, what's a big deal. ואז פתאום אתה מקבל את כל התנועה הזאת של אוקיי, אז צריך את חברת מופת. זאת אומרת, אחרי שמימשת את העניין הזה של ירושלים, פתאום אתה אומר, רגע, אבל עכשיו אני צריך להתחיל למלא את זה בתוכן. זאת אומרת, להצדיק את זה שירושלים בידיך. ובאמת, הדגל הזה של הילדים של חורף 73, חלק מהרעיון של למלא בתוכן של שלום, זה גם עצם הרעיון של למלא בתוכן של חברת מופת. זאת אומרת, ירושלים בידיך זה כאילו הסמל של הלאומיות, ואז פתאום אתה אומר, אוקיי, לאומיות זה נחמד, אבל בפני עצמה זה היא פשיזם, אם אתה לא ממלא אותה בתוכן. וזה סוג של מטוטלת שאנחנו נעים בין שני קצוות. של כשאתה מנסה להיות מופשט מדי, ילד פרחים, שלום, ואתה מתרחק ואתה נשרף מהשמש, סינדרום ירושלים. וכשאתה יותר מדי בחומר, אז אתה גם נשרף, כי אתה נשאר עם הצד הפשיסטי, עם הצד של חומר, שאין בו שום מימד רוחני. ואנחנו כל הזמן נמצאים באמצע, בין שני הכתבים האלה, ומחפשים את הבלנס. אז הסינדרום ירושלים זה רק הרוחניות? אני חושב שכן. כן? זה, כן, זה המקום שבו אתה מתנתק לגמרי מהמציאות, ואתה... בגלל זה זה גם סוג של טירוף. כי אתה כמו ון גוך, אתה כאילו... אתה מתחיל ממקום מסוים, ופתאום אתה לובש ופושט צורה, ומישהו צריך למשוך אותך בכוח בחזרה ארצה. כן, גם חלק מהמתח של יהדות מול דתות אחרות, או מול ניו אייג', שניו אייג' הוא מטאפיזי. כאילו, תהיה זה, כל הדתות הם אותו דבר. זה משהו שהוא נורא נורא ניטרלי והוליסטי, וביהדות יש משהו שאומר, לא, רוחניות צריכה טקס, רוחניות צריכה שגרה, רוחניות צריכה עשרה אנשים בשביל תפילה, והיא צריכה להתפלל לכיוון מסוים ולא לכיוון אחר. היא צריכה את הקונקרטי. תגיד, רוחניות צריכה ניגון. רוחניות צריכה ניגון. קיבלנו אחרי אחת. סתם, אני באמת רוצה לראות. מור קרדיטס. אי אפשר לצייר לב רק עניין, צריך שניים. אז עכשיו אני אשחק את הפוזה האינטלקטואלית שלי, עם המקטרת. קפקא בספרו, בסיפורו, שער החוק, מבטא את הרעיון שמי שצריך לעשות סרטים זה מי שאסור לו. כדי לעבור בשער החוק, אתה צריך שיהיה אסור עליך לעבור בשער החוק. ואותו דבר זה עם סרטים. רק מי שאסור לו לעשות סרט, ומי שמתגבר על האיסור הזה, הוא זה שכנראה בדיעבד היה צריך לעבור בשער הזה.